וכך עולם הפרסום השתנה. בפעם הראשונה שבו החליטו לשים את בר רפאלי על בניין כדי לפרסם חברת אופנה, כולם הרימו גבה. חברות מגלגלות מיליארדים מפרסום במובייל, גם זה תחום של השנים האחרונות. ומה דעתכם להפוך גם את האוכל שלנו לשטח פרסום? המטרה שלנו קודם כל להפוך את הלחם לשטח פרסום, שטח שאפשר לנצל אותו. אנחנו נותנים למעשה לבעל המאפייה איזה יכולת שהוא רוצה לעשות מה שהוא רוצה. בין אם זה לשים את הלוגו שלך. הוא יכול לפרסם פשוט על הלחם עצמו. אז טוקינג ברד פיתחה מכונה שתוכל להטביע את הפרסומת על הפיתה או על הלחמניה. יש לנו מכונה שהיא אב טיפוס השני שלנו. למעשה היא מאפשרת הטבעה למוצרי מאפה במקצב של 2,400 בשעה. אנחנו עכשיו במהלך של פיתוח של מכונה עצומה הרבה יותר, שהיא תעבוד במקצב של בערך פי 10. הם לא הראשונים שחשבו על זה. רק בשבוע שעבר הראינו כאן חברה שמטביעה לוגו גם על פירות. בחול קיימות אריזות אכילות שגם עליהם ניתן לפרסם, ועכשיו מפתחים פרסומת גם על לחמים. זה הבצק עצמו, עוד 2-3 הוא יתפח, ואז יהיה אפשר להפות אותו ולקבל תוצאה כזאת. זה חום בלבד, אנחנו לא מוסיפים שום חומר, שום תוספת, הכל רגיל. יאללה, בוא ננגן. האופציות והפוטנציאל המסחרי גדול. בוויז'ן שלנו אנחנו רואים את הילד שנכנס עם אמא ואבא לתוך מקדונלדס, ויש את הלוח הענק שבו הוא מזמין את הארוחה שלו, ואז הוא בוחר, אמא, אני רוצה את הלחמניה עם שיקגו בולס, ואחותו הקטנה רוצה את הלחמניה עם דיסני, ובכך אפשר אפילו להוזיל את הלחם. למעשה אנשים יאכלו ביותר זול, וימכרו את שטח הפרסום שעליו. מצד אחד זה קצת מרגיז שאפילו מוצר היסוד הבסיסי ביותר הופך למסחרי. מצד שני, אם אני מקבלת לחם חינם או במחיר מוזל ובאותו טעם, אז מה אכפת לי שתהיה עליו פרסומת?